אני טיפה מתחרט, הייתי צריך לתת לך ציון נמוך, ואז היית הולך ולומד מחשבים, ואז היית מממן את הכנסים במקום להשתתף בכנסים, אבל זה כבר מאוחר מדי, ועבודה טובה היא עבודה טובה. צריך לשמוע על האמת. שמעתי את הסיום של ישיבת הבוקר על דברי התורה שהקהל שמע. אני רוצה לציין שאצלי אין דברי תורה. אם יש משהו שנשמע כדבר תורה, זה נכנס בטעות. אני עוסק בהיסטוריה, ואני מתעניין התעניינתי, ממשיך להתעניין במסגרות ארגוניות שהתפתחו בקרב יהודי ליטא, הישיבות. אני חושב שיש עניין, אולי יש גם תועלת, אבל זה לא דבר תורה. מישהו כתב ביקורת על ספר שכתבתי על הנושא ואמר, הספר מעניין, אבל שטמפר טיפוס שקורא את השער של הספר ולא קורא את התוכן. ויש בזה משהו, וצריך וחשוב מאוד לעסוק בדרכי הלימוד של הישיבות, ועוד יותר חשוב, צריך ללמוד. מה שאני עוסק זה לא לימוד ולא דרכי לימוד, אלא זה תחום של היסטוריה. עכשיו, בתוכניה, ואני מקווה לעמוד בזה, כתוב שהנושא הוא המשכיות וחידוש בישיבות ליטא במאה ה-19. והנושא הזה הוא לא נושא פשוט, משום שזה לא כל כך קל להגיד מה זה המשכיות ומה זה חידוש. בואו ניקח לדוגמה אפשרות היפותטית של תלמיד חכם גדול שפורץ מדרך הלימוד שהיה מקובל, מפתח דרך לימוד חדשה, חדשנית, יצירתית, כותב, תלמידים רושמים, משפיע על מעגל שלו, ואז תלמידים שלו הנאמנים רוצים להמשיך את דרכו, ממשיכים ללמוד, ממשיכים ללמד, מעבירים מדור לדור את החידושים שלו. האם יש בזה המשכיות או חידוש? מצד אחד, איך אפשר להתווכח? יש המשכיות, דור אחרי דור לומד את החידושים של אותו רב. מצד שני, אותו רב בדורו היה ידוע וגדול בנכונות שלו לסטות מהמקובל בזמנו, לפרוץ דרך חדשה, להגיד מה שלמדתי מאבותיי היה חשוב ונכון, אבל יש מימד נוסף, והתלמידים שלו או הנכדים שלו שכל כך צמודים לדרך הלימוד שלו, יש להם את הכל חוץ מהעיקר. כמובן, עיקר מנקודת מבט שלי. לכן, המשכיות וחידוש זה נושא מאוד מורכב, משום שהצופה, הבודק, צריך לבדוק מה זה להמשיך ומה זה לסתות ולחדש. ומבחינות מסוימות, אותו תלמיד שלמד את הדרך, מה שהפעם הייתה דרך חדישה, ויגיד, אני רוצה ללכת בדרך אחרת, יש בזה קצת גלגול של אותו גדול שהתחיל את המהלך. לכן, כשמסתכלים בישיבות ליטא, בוודאי יש בהם הרבה מאוד מההמשך. לימוד גמרא, אפילו תכנים מסוימים כמו לימוד גמרא על פי המהדורה המודפסת המקובלת מוונציה, יש כאן הרבה מאוד מההמשכיות. מצד שני, יש גם הרבה מאוד חידוש במבחינת המסגרות, ובמיוחד מהתחום שמעניין אותי בכלל. אמרתי לכם שדברי תורה לא תשמעו אצלי. אותי מעניין מאוד להבין מה המקור של מימון ולאן עובר הכסף. במיוחד מי בישיבה חותם על הצ'קים
ומי אחראי על המחזור הכספי. בסופו של דבר, ככה רואים מי בסך הכל העומד בראש המוסד. עכשיו, בלי מימון, עם כל הכוונות הטובות, מוסד לא יכול להתקיים, גם אם המורים מוכנים לעבוד בחינם, ואני חושב שזה דבר מאוד גרוע, אני לא אוהב התנדבות, אני חושב שאדם שתורם צריך לקבל תמורה. אבל גם אם המורים מוכנים ללמוד בחינם, תלמידים שלא רואים עתיד איך יוכלו להתקיים משפחות, לא יבואו ללמוד. ואם כן, צריך לפתור בכל מוסד את בעיות המימון. הדרך המסורתית במזרח אירופה, בפולין, למימון הישיבות, הייתה דרך פשוטה. אם מישהו פעם קרא דברים שכתבתי, הדברים ישמעו מוכרים, אז זה בצדק. דבריי ועמדותיי כאן לא השתנו. בחברה היהודית הפולנית, מאז ראשית העת החדשה, היו ישיבות קהילתיות. רב הקהילה, בנוסף לתפקידים האחרים שלו, הוא היה ראש ישיבה. הישיבות הללו היו בדרך כלל לא כל כך גדולות, עשרות תלמידים, אולי כמה וכמה עשרות תלמידים, והרב קיבל את המשכורת שלו מהקהילה, בדרך כלל משכורת יפה, משום שקהילות ידעו לכבד רבנים, והיו להם גם אמצעים, קיבל משכורת, ואם כן הפעילות שלו כראש הישיבה הייתה פעילות חלק מהתפקיד של רב. והיו לזה גם השלכות רבות מאוד, משום שכמו שהרב השפיע על קהילתו, הקהילה השפיעה על הרב. שמעתי אפילו על ניסוי בכיוון הזה, במימד אחר, שתלמידים רצו לבדוק השפעתם על המורה, וכל פעם שהמורה היה הולך לצד ימין, היו מתחילים לרשרש בניירות, לחטט, להעביר פתקים, היה הולך לצד שמאל, היו מקשיבים בשקט. ולאט לאט המורה היה הולך יותר ויותר לשמאל, משום שאפילו בלי לשים לב, זה גרר תשומת לב. קהילות כמו תלמידים משפיעות. כשקהילות מקשיבות לדברי הרב, זה מעודד, כשיש נושאים או עמדות שלא אוהבים לשמוע, זה מעודד פחות. עכשיו, מה שחשוב ויוצא דופן בישיבות הליטה, וכאן אני לא עוסק בלימוד ולא בדרך המוסר, אבל מה שהיה מאוד חשוב, הייתה העובדה שהמימון לא בא מהקהילה המקומית. וולוז'ן לא מימנה את הישיבה בוולוז'ן, טלז לא את הישיבה בטלז, גם מיר לא של מיר, סלבורקה קיבלה טיפות, קצת כסף מקובנה, אבל לא הרבה. כל הישיבות של הליטאיות קיבלו את המימון מאזור רחב. שדרים יצאו ואספו כספים מכל מזרח אירופה, מארצות הברית, ממקומות שונים, והכסף הזה שימש כבסיס לפעילות הישיבה. עכשיו, יש לזה השלכות רבות. מצד אחד, הקהילה המקומית כבר לא משפיעה על הרב. מצד שני, צריך לדאוג לפרסום, ליחסי ציבור בהיקף רחב, משום ששדרים שלא יכולים לאסוף כסף, לא יממנו את הישיבה. לכן, יש כאן מעבר ממוסד של קהילה, למוסד של סקטור חברתי, סקטור מוגדר ובדי מצומצם, והיו לזה השלכות רבות. כשהשדרים יצאו לאסוף כספים,
הלכו לעשירים של הציבור היהודי, והעשירים הללו אמרו, חבר'ה, אנחנו לא כתובת, אנחנו רוצים לשלוח תלמידים לאוניברסיטאות, למסגרות המאוד חדשניות שמתפתחות. כשהלכו לחוגים בעל דגישות לא למדניות, גם ככה לא קיבלו. מה שקרה זה שהם קיבלו מימון מאותו ציבור, דווקא של המעמד הבינוני ויותר נמוך, שהיה שמני באופיו. המימון החשוב ביותר לישיבות, היתד שעליהם כל הישיבות עמדו, זה היה הנשים במזרח אירופה. ואיך? בישיבות פיתחו מהפך טכנולוגי אדיר שנקרא קופת צדקה, ושמו בכל בית שהיה מוכן לקבל קופת צדקה, ובליל שבת כל אישה ענייה שרצונה הייתה בכך הייתה משלשלת מטבע. מטבע, קופה, קופה כחצי. עכשיו, אדם שאוסף תרומות לא יכול לבוא מבית לבית ולאסוף קופק. זה חבל על הזמן, ממש. אבל אנשים צברו את המטבעות, והכסף של הקופות הללו, זה היה היסוד, בלי זה הישיבות לא היו מתקיימות. עכשיו, לא היה לזה פרסום. מה, תשים שלט הישיבה, תרומה של 50,000 קופות צדקה? על זה לא שמים שם ולא כתובת ולא מודעה בעיתון, מודעת תודה. אגב, הייתה פעילות מקבילה וקיום היישוב היהודי בארץ ישראל לא היה בזכות פוליאקוב ולא בזכות גינסבורג ולא בזכות כל המיליונרים שרצו להפוך את פני החברה היהודית, גם הקופות צדקה הללו היו היסוד. אז יש כאן מהפך במימון של הישיבה, כמו מהפך במימון של היישוב היהודי בארץ ישראל, והתמיכה באה עכשיו מסקטור מסוים שמצד אחד תורם, ומצד שני לא מעוניין בסטיות מרחיקות לכת. לכן באו המשכילים למיניהם, חוכמולוגים, ואמרו למה לא עושים את זה ולמה לא עושים את זה, אבל הם לא נתנו כסף, הם רק נתנו עצות, ולא הבינו שהעצות שלהם היו הורסות את כל בסיס והתשתית של מימון המוסד. אמרתי לכם, אני מתעניין במימון. היוצא מן הכלל היה מוסד, או מוסד וחצי חריג, ישיבת סלבודקה וקצת במידה מסוימת ישיבת טלס, שהישיבות הללו הטיפו לדרך מאוד מעניינת ומקורית, דרך המוסר, שבאמת שווה ללמוד על זה, ולמזלנו יש מישהו שיש לו הרבה יותר מה להגיד על זה מכפי שלי יש, יושב שם ומתחבא, תשמעו אותו מאוחר יותר. ישיבת סלבודקה קיבלה את רוב המימון שלה בתקופה ארוכה מיהודי גרמני, כנראה בעל תשובה, כנראה טיפוס מן הטיפוסים, בשם עובדיה לחמן, שהיה עשיר מופלג, ישב בגרמניה, זלזל בכל היהודים הגרמנים, אמר, אלה לא יהודים אמיתיים, אמיתיים נמצאים בליטה, ותרם הון תועפות לישיבה. מה בדיוק הביא אותו לעשות את זה, מה היו נסיבות, זה לא ברור לי, אבל זה היה באמת עניין של מזל, אילולי העזרה שלו, אני מסופק אם הישיבה הייתה מחזיקה מעמד. עשיר עם רעיון מרכזי, או סקטור עם ערכים, ערכי יסוד, אלה מהווים את התשתית להקמת מוסד. עכשיו, לכך היו השלכות מאוד רבות. ראשית כל, יש שינוי גדול בסדר הלימוד, או סדרי הלימוד.
בישיבות המסורתיות בפולין, לפני הישיבות החדשות, ובבתי מדרש, תלמידים למדו בבית מדרש או בישיבה, ומה היו סדרי התמיכה בהם? היו אוכלים מה שנקרא ימים. קסט זה בא אחרי זה, אם הלך טוב. היו אוכלים ימים. היו אוכלים אצל השירי ולא כל כך השירי הקהילה. ולמדו במקום התפילה המרכזי. אז עכשיו, תראו לעצמכם שבחור יושב בבית המדרש, ויושב וקורא לו רומנים. הראש ישיבה לא צריך להגיד מילה, לא צריך פיקוח. הוא בא לאכול ארוחת צהריים אצל בעל הבית, והבעל בית אומר, אדוני, אני הייתי הבוקר בבית המדרש, וראיתי אותך קורא רומנים, ואתה רוצה לאכול סטייקים אצלי? לא, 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 לא. האוכל אצלי זה בשביל מי שלומד. לכן המשמעת הייתה מהקהילה, וכיוון שהקהילה ידעה מה קורה וידעה מה מתרחש, ראש ישיבה לא היה צריך להטיל משמעת על התלמידים, התלמידים ידעו שכדאי להם ללמוד, מי שלא לומד לא אוכל. כשלימדתי באוניברסיטה, הצעתי את זה לתלמידים שלי, אמרתי, זה היה מהפך באוניברסיטה, אם היה מנגנון כזה. אבל האמת שזה מהפך לא פחות גדול בישיבות, משום שכמה הורים באים להסתכל פעמיים בשבוע בתוך בניין הישיבה, לבדוק איך הבן או הנכד לומד. לא עושים את זה. הישיבה, ישיבה מסגרת סגורה, ולעיתים קרובות היא רחוקה, וכיוון שהיד של ההורים אינו על הדופק, וגם כן התורמים לא נמצאים, הם לפעמים יושבים ברחק של אלפי קילומטרים, אז זה יוצר חלל, שאם לא, אם אין פיקוח מצד ראש הישיבה, המקום בהחלט יכול מהר מאוד להידרדר. אז קל מאוד לומר שהפיקוח מגיע לבילוש, שהפיקוח פוגעת בחופש. אני יכול לטעון את הטענות הללו יפה מאוד. אבל בסך הכל, במקום המנגנון של פיקוח קהילתי, חייב להיות מערך אחר. ולכן בישיבות, בכל מיני דרכים, פיתחו דרכים כדי לדאוג שתהיה התמדה בלימודים. מצד שני, התלמידים עכשיו התחילו להיות מנותקים מהקהילה. חיו לפעמים בפנימיות, כל הזמן היו בישיבה לבד, כמו בלי אנשי קהילה, ואז נוצר בכעין קהיליית תלמידים, עולם שלם עם יחסים והיררכיות ופעילות של תת קבוצות, מערכות שלא היו בישיבות המסורתיות, שהיו קטנות יותר וגדולות יותר. האם יש כאן חידוש? הכל תלוי בדרך שרואים את זה. הפעילות של כאן תלמידים מצד אחד, היה בזה הרבה מהחידוש, מצד שני זה היה חיקוי של קהילה. השדרים שיצאו וארגנו תמיכה לישיבות עשו את זה בכותרת של שדר. ומי היו השדרים הראשונים שאנחנו מכירים? לא שליחים של ישיבות ליטא, אלא שליחים של גאוני בבל, משום שישיבות בבל גם כן היו ממומנים בדרך מאוד דומה, ושליחים היו יוצאים אז מבבל לאסוף את המימון בדיוק כמו שנעשה לאחר מכן. בעצם המודל לפעילות של ישיבות ליטא, או אני מניח בתת מודע, בעצם היה המודל של ישיבות בבל. לכן, אם רוצים לומר שיש חידוש, אפשר להגיד, ואם רוצים לומר שיש המשכיות, גם את זה אפשר להגיד. מה שחשוב הוא שצריך לפתור תמיד בעיות של מימון וארגון, וכל אחד עושה את זה בדרך שלו. זהו.
אתה בעל הבית. שאלה הייתה, למה היה הבדל בין ישיבות פולין מוקדמות יותר וישיבות ליטא? אולי תזמינו אותי בשנה הבאה לתת הרצאה. זה באמת שאלה מאוד מאוד טובה. אני יכול להגיד את זה על בצורה שטחית, ואני מתנצל על השטחיות. א', במאה ה-19 העמידים והחזקים בקהילות היהודיות התחילו לפזול לכיוונים אחרים. אמנם היו מספרים, היו קטנים, אבל הם כבר הלכו יותר לגישות לא מסורתיות וחיפוש אחרי שילוב בחברה הסובבת. והייתה פחות נכונות לתמוך מכפי שהיה בעבר. פעם קראתי רעיון עם אישה מפרשבורג שתיארה את תולדות הקהילה, והיא אמרה שהקהילה היו כל מיני דברים, פעילות כזאת, פעילות כזאת, והיו גם אורתודוקסים אצלנו, היה להם איזשהו רב גדול פעם בשם משהו, סופר, משהו כזה. קראתי את זה, הייתי עמום, פרשבורג בשבילי זה החתם סופר, איך אפשר לחשוב אחרת, זה הכל. אבל בשביל מישהו שבא מפרשבורג, זה היה משהו ששייך לפינה קטנה של הקהילה. החשובים כבר לא התעניינו בזה. ובשבילי זה היה מהמם, אבל זה היה אותו דבר בפולין ובליטא. דבר שני, זה גם עניין של מזל. הראשון שייסד ישיבת וולוז'ין היה רב חיים מוולוז'ין. עכשיו, יש כל מיני אנשים, לדעתי, יותר חכמים ממני שמצאו קשר בין ייסוד הישיבה עם המאבק בחסידות ודרך חדשה בלימוד והגרא. אז אלה דברים נשגבים. לי נראה דבר שצריך לקחת בחשבון, הוא היה רב וולוז'ין, היה רב מאוד מוכשר, הוא לא צריך את השטמפל שלי. הוא הלך כמו שכל רבנים הולכים, מקהילה קטנה לעוד יותר גדולה, לקהילה וילקומר, היום זה אוקמרג' בליטאית. שם הבלבטים כנראה עשו לו את המוות, והוא לא היה בדיוק אני מסכן, אז הוא אמר כנראה שהוא לא רצה להתעסק עם בלבטים, חזר לוולוז'ין. שם התחילו להתקבץ תלמידים, אז הייתה לו בעיה. תלמידים באים, לפי ההיגיון היה צריך ללכת לקהילה גדולה שיכולה לתמוך בתלמידים, אבל עשה את זה פעם וזה באמת לא הלך. מצד שני, הקהילה לא יכולה לתמוך בכמויות גדולות של תלמידים, אז הוא היה, לא היה סתם גאון, הוא היה גאון, אז בא לרעיון לשלוח אנשים, ובמקום שהוא ילך לקהילה אחרת, שקהילות אחרות ישלחו את הכסף שלהם לישיבה, ואכן היה. המודל הזה עבד. איך יודעים שמשהו עובד? יש חיקוי. אם יש חיקוי, זה נכון לגבי טלפונים, זה נכון לגבי תוכנות מחשב, זה נכון לגבי כל מיני דברים. יש חיקוי, אתה רואה שזה עובד. ישיבת וולוז'ין לא היו הרבה חיקויים בהתחלה, ישיבת מיר היחידה. אבל אחרי האמצע, מאה ה-19, פתאום כל מיני ישיבות בדיוק באותו מודל, הרעיון הזה פתאום התגלה כרעיון שמאוד מאוד נחוץ, ואם ככל שהקהילות התפררו יותר מבחינה דתית, כך המודל הזה היה יותר ויותר מוצלח. אז זה חצי תשובה. כן, בסוף. בין ישיבה שקשורה ל... לרב של העיר. כן. ישיבות על-קהילתיות, האם נראה שהשינוי הזה הוא גם השפיע מבחינת השינויים בתנאי הלימוד? בדרכי הלימוד? אני לא כתובת בשביל זה. אני...
יש אנשים שמבינים יותר בזה. יש עוד שאלות? אנחנו נעבור למרצה.